היחס בין צלעותיו של המרובע הוא 1, 2, 3, 4. ניקח את המרובע הזה. 1, 2, 3, 4. כמובן שאנחנו לא יודעים את הגודל האמיתי, ולכן הכל יסוכם עם X'ים. אז ידוע שהיקף המרובע, היקף זה אומר X פלוס 2X פלוס 3X פלוס 4X. היקף שווה ל-20 סנטימטר. כלומר, 3, 6, 10, 10x שווים 20 סנטימטר. כלומר, x שווה ל-2 סנטימטר. אם ידוע שהיקף הוא 20, מיצינו את שני הנתונים האלו, מהו ההפרש, כלומר, חיסור, בין שתי הצלעות הבינוניות בגודלן? אלו שתי הצלעות הבינוניות. ההפרש הוא 3x מינוס 2x, כלומר, x. במקרה הכינון הוא מראש x שווה ל-2. כלומר, תשובה מספר 1.